פרשת בהר, בעשר חוקותיי. אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. במה מתבטא עמל? אתם יודעים מה זה עמל, כן? אדם לעמל יולד, מה זה עמל? קושי. קושי, לא מסתדר. לא נעים לי, לא כיף לי. אז מה? בנו שאומרים, גם שלא כיף לי, אני הולך אחריך. או, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך. פס, חסד נעורים. אהבת כלולותייך, כלולות. מה? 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 לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זו, היה קשה לכם. עם ילדים, עם תינוקות, עם זקנים, עם נשים, עם מה לא? עם צון ועם בקר, ועם כל הפקע לך ממצרים לצאת, ואתה לא יודע לאן אתה הולך, ואתה הולך בקושי. לאן? למדבר. נחש שרף והקרב וצמאון אשר אין מים. לאן אתה הולך? אין שם מקולת, אין שם סופר, אין כלום. קשה לי ואני הולך. זכרתי לך. זכרתי לך. פה אתה עולה. רבותיי, אנחנו בורחים מקשיים. אנחנו חושבים שהקשיים מפריעים לנו ואנחנו מבינים שהקושי בונה אותנו. הרבה זוגות לא משכילים להבין שהקושי שלנו בונה אותנו כיחידה. רבותיי, אם זוג יחיו כל החיים שלהם על זרי דפנה, האהבה שלהם בחיים לא תהיה כמו זוג שעברו קשיים בחיים, ועברו מאמורות, והיה להם קצרות, והיה להם בעיות. שימו להם, שניים שעולים בעלייה, בהר, ואחד הולך ליפול וזה תפס אותו וזה תפס אותו, ואותו נתן לו יד, ופה הוא כמעט נפל, והוא כמעט הקריב את חיה בשבילו. איך הקשר נבנה ביניהם? מול שניים שהולכים סתם ביחד, זה שוטה ממשלות. יש קשר ביניהם? בסדר, אין. הבנייה האישית שלנו נבנית כחבר לחבר, או כחבר לחברה שזה אשתך, היא החברה הכי טובה שלך בחיים, זה על ידי החיבור הזה של אני לא עוזב אותך בשעת קושי, ואת לא עוזבת אותי בשעת קושי. כל אחד מאיתנו מבין שאם אתה רואה שהשני פתאום שקשה לך עוזב אותך, אתה מבין שזה... בואי, זה בעל, זה ככה מתנהג, הוא לא מתבייש. קצת קשה ובורח. זה אישה הזאת, במקום שזמן הזה היא תיתן את החיים שלה. איך? איפה כל האהבה? אהבה זה לא דיבורים. אהבה היא נתינה, אהבה היא ויתור, אהבה היא... אני מוכן לתת בשבילך את החיים שלי. לזה קוראים אהבה. אז אם אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אז ודאי שאני מוכן לתת למענו את חיי. חיי אני מוכן לתת בשבילך. ואדם אשר כזה, רבותיי, הולך ועולה, וכל קושי שהוא נתקל בו, כל גל וגל שבא נעיניתי לו בראשי. אני ממשיך הלאה. אני לא מבטר. רבי שמעון בר יוחאי, רבותיי, בצער מערה, איסורים, צרות, רדיפות, כלום! אני והקדוש ברוך הוא, אני והבן שלי לומדים תורה, לא מעניין כלום. מאיפה אוכל? לא מעניין אותי, דאגה שלך. שם נברא מעיין, לא מחרוב עם מאכל, לא מסתדר. המים, המים חרובים, תוכל שכל הזמן חרובים? מה זה מעניין אותי בכלל? אם אני לומד תורה ואני נהנה עכשיו ואני מענה את הקדוש ברוך הוא ואני מרגיש... מרגיש עכשיו סיפוק אילאי. מעניין אותי מה אני אוכל? וזה מה שמפליא אותי, אנשים אומרים, מה, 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 מה אוכלים? אני חייב לחזור עליכם ממה שאמרתי פעם. תנא באבות אומר דבר מאוד מעניין. תנא באבות אומר, תראה, אם אתה רוצה ללמוד תורה, אני רוצה לתת לך איזה קו להביא, להסביר לך מה הולך. כך היא דרכה של תורה. פרק שישי, שם כתוב ככה. כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל. מים במשורה תשתה, על הארץ תשען, חיי צער תחיל, ובתורה אתה עמל, אם אתה עושה כן, אשריך וטוב, אשריך בעולם הזה, טוב לך, העולם הבא. פלא פלאות, שמעתם את התנא? שמע! אתה יודע מה זה הדרך של התורה? זה פת במלח תוכל. אני אמרתי, משל למה הדבר דומה? איזה יהודי אחד הגיע מג'ימייקה. היה עשה טיול בעולם, גידל רסטות, מרח ביצים על המוח שלו בשביל שהרסת טעמות. יש לו בפנים גן חיות, קרציות, ברחשים, ג'וקים מכל המינים והסוגים. לא יכולים להתקלח אפילו לתחפוף את הראש אי אפשר. כל הראש שלו, אתה רואה צמות, צמות. איזה? חזר מג'ימייקה, איפה הוא דופק? בדלת של ראש הישיבה, הרב אלבז בירושלים, אמר לו, תשמע, הרב, שמעתי על ישיבת אור החיים, אני רוצה לחזור בתשובה. מה יש לך להציע לי? שמעתי שתורה זה דבר טוב. מה? אמר לו הרב, מה זאת אומרת? מה יש לי להציע לך? תורה? אמר לו, כן, תורה, אבל איך עושים את זה? כאילו, מה התנאים פה? אמר לו, תשאל, אני אענה. אמר לו הרב, מה? סליחה שאני שואל, כן, אבל תשמע, אני בן אדם, צריך הכל, כן? מה אוכלים פה? אמר לו, לחם עם מלח.
לחם עם מלח. טוב, אולי לאוכל אין, אולי שתייה, מה שותים. לא, מים במסורה, תשתבו לך מים, ימדדו לך את זה עם הבקבוק של התינוק עד הפס הזה, מעבר לזה תמות. טוב הרב, אוכל אין, שתייה אין, לפחות בלילה יושנים טוב. איפה החדר שינה? בטח איזה מיטות. אומר לו הרב, איפה שאתה מסתכל פה זה חדר שינה, על הארץ תשאל. סתם ככה הרב, איך החיים בישיבה? אומר לו, חיי צער תחיי. השם יעזור, מצב קשה מאוד. אומר הרב, תשמע, אוכל אין, שתייה כמעט אין, שינה על הפנים. החיים חיי צער. לפחות איך לומדים את התורה, אחרי כל הקושי הזה, איך לומדים? בסבבה, אומר לו, בתורה אתה עמל. אשריך וטוב לך! כבוד הרב, אשריך, עליך, בעצמך, ביי. Don't call me, I call you. אתה רואה אותו כמו עשיתם צוערים, הורד שמישהו לא ירבוך הרב גם אחר. אני לא מבין את הטענה באבות, ככה כותבים משנה, ככה אתה רוצה להגיד לאנשים, זה כרטיס ביקור, מי יבוא לישיבה? מי יבוא? אפילו הראש ישיבה לא יודע אם יגיע. מי יבוא לפה? תגיד לי, זה חיים, איך ניגשים לכזה מקום, תגיד לי. אני לא מצליח להבין מי כותב כזו משנה. אתם רוצים לראות איך אני הייתי כותב את המשנה? בואו תשמעו, ברוח הזמן. ימינו. דור הג'ינס שותה קווינס. בואו תשמעו את זה ברוח ימינו, איך הייתי כותב את המשנה. איך הייתי כותב, כן, אני הייתי כותב משנה, אני יכול לכתוב אולי טור בעיתון. אבל תשמעו מה כותב, מה הייתי כותב, כן, רוח ימינו, מה היה כותבים בימינו. אחי דרכה של תורה. לפעמים שוארמה, קבבים, סטייקים, צ'יפסים, חומוס, טחינה, סלט, צ'יפס. תאכל. קוקה קולה, קינלי, ספרייט וספרינגים ומה שאתה רוצה, תשתה. והמזרונה, סיליפוס פרופדי, פרדייז, והמינח תישן. וחיי סבבי, בבי, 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 תחיה. ובתורה אתה מקייף. אשריך וטוב לך. אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. חבר'ה, זה משנה שמביאה לישיבה אפילו את לפיד. אני אומר לכם, לפיד בא דופק, אומר, אפשר להתקבל? בוא נקרא את החיים, אני בא. מה אתה כותב פה? אתם יכולים לספר לי, אני לא מבין, מה אתה כותב? אתם יודעים מה התשובה? פשוטה. התנא באבות אומר לך תלמד, אני רוצה להגיד לך משהו. כל בני העולם הזה נכים. נכים. רבותיי, אי אפשר לקנא בנכה ונגיד, פסס, וואלה, אני הולך ברגליים, כואב לי הרגליים, תראה, יש לו כיסא, פסס. תראה איך הוא נוסע, איזה כיף לו. מי שיגיד כזה דבר ליד אבא שלו, אבא שלו נותן לו כאפה, שתוק, חס בשלום, בר מיני, טומטם. זה נכה לו רגליים, אתה מוכן להכניס את הרגליים שלך עם זה? בחיים לא. בחיים לא. רבותיי, תדעו לכם, הנכה, זה הרגליים שלו. אף אחד לא רוצה להחליף את זה. תשאיר אותי עם הרגליים שלי, תן לי לעלות במדרגות, תן לי לחיות, לא רוצה להיות טופל בר מינן, לא רוצה שאף אחד ייגע בי, לא רוצה להיות תלותי, לא רוצה סיעודי, בר מינן, תן לי כל חיי, גם שיהיה זקן, אל תשליכני ליד זקנה, רבי השם, שלא יגעו בי בני אדם. אני אלך חוץ מקומתכם להתפנות לבד, אני לא אצטרך חס ושלום בחיים שיהיו לא טיטולים, ולא שיאכילו, ולא זונדות, ולא כלום, עד סוף ימי, אני עם ידיי, בעזרתך יתברך אחיה. לא רוצה את זה. אומר התנא באבות, תקשיב טוב, בני העולם נכים. הם צריכים אביזרים כדי ליהנות. האביזר שלו ליהנות זה אוכל. עוד אביזר זה מיטה. עוד אביזר זה טלוויזיה. עוד אביזר זה אינטרנט. עוד אביזר זה אייפון. עוד אביזר זה כל מיני טיולים בעולם. עוד אביזר. הם צריכים מלא אביזרים. אם אין להם את האביזרים האלה, הם מתים. יש בן אדם אחד בעולם. שגם אם לוקחים לו את כל האביזרים, איך אמר הנודע ביהודה? רבי יחזקאל לנדא עליו שלום. תשמעו מה הוא אמר. אני מוכן בעולם הבא שהשם לא ייתן לי כלום. שים אותי בעולם הבא, תן לי סטנדר במסכת נדרים, ואני מיד בעולם הבא. זהו. אני לא צריך כלום. לא אכילה, ולא שתייה, וכלום לא מעניין אותי.